שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו שוב בתוכנית האימות, אני רובי יונה והולך להיות לנו מאוד מעניין היום. אנחנו נמצאים בפארק גני יהושע בתל אביב, פסטורלי, שקט, אבל הדבר האחרון שיהיה לכם היום זה שקט. אנחנו נעסוק בנושאים מרכזיים, הראשון, איך לא, ההפגנות. הייתה לנו הפגנה מאוד מאוד סוערת לא מזמן, השאלה אם היא לגיטימית או יש פה בעצם ניסיונות הפיכה. הנושא השני שגם בוער בקרב הציבור זה אכיפת יתר מול החרדים. האם באמת יש אכיפת יתר ושימוש בכוח יתר מול הקהילה החרדית? והנושא האחרון שלנו להיום הולכת להיות מישהי מאוד מעניינת, שפי פז, הגירה. האם אלה מסתננים או פליטים? מה אנחנו יכולים לעשות לגבי ההגירה לישראל? אולי אנחנו צריכים לאמץ אותה. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. נתחיל איתך יהודה. מה שלומך? טובים. הכל טוב? בסדר גמור, מצוין, תודה רבה. ברוך השם, בוא ספר לנו מעט על עצמך. אז ככה, אני יהודה אריה שרבני, עובד בתנועת אם תרצו, רכז שטח של התנועה. כיום לקראת סיום התואר הראשון שלי, ירושלמי, הגעתי להביע את דעתי על ההפגנות, גם על הזכות למחות וגם מצד שני, על מה אסור לעשות בהפגנות ובאיזה דרך הן לא לגיטימיות. אני רוצה להתעכב שנייה על אם תרצו, אתה יכול לפרט בתור רכז שטח מה אתה בעצם עושה, מה הפעילות שלך? כן, בטח. תנועת אם תרצו היא תנועה חוץ פרלמנטרית שהוקמה בסוף שנת 2006. מאז ועד היום פרחנו בקרב הציבור הישראלי. התנועה שלנו מתעסקת במגוון נושאים על סדר היום, החל בחקיקה, משפט. ואיזה תואר סיימת? זה מתקשר למשפטים? תקשורת וממשל. אוקיי, אוקיי, מעניין. אני חושב שאתה תהיה מאוד מעניין איתנו היום. אנחנו נעבור למתמודדת השנייה שלנו. יערה, מה שלומך? היי, הכל טוב. קודם כל, תודה שהגעת אלינו. תספרי לנו מעט על עצמך. בסדר, אני יערה דיסגני, בת 48, עוסקת בתקשורת, עד לאחרונה עורכת האקטואליה באתר אנשים סלונה. עוד קורבן של הקורונה. אני אשמח באמת שהצופים שלא מכירים, אולי תוכלי להרחיב מעט בנושא? אתר סלונה קם לפני 10 שנים. אתר שמיועד, מכוון לקהל הנשי עם אג'נדה פמיניסטית. אתר שמעודד את קולן של נשים להישמע בכל נושא. החל מהנושאים הטריוויאליים כמו אופנה, בישול וכדומה, וכלה בנושאים שאני עסקתי בהם, שזה נושא האקטואליה והפוליטיקה. אז אני חושב שדעתך מאוד מגובשת, את יכולה להסכים איתי? אני בהחלט, מצוין. כן. אז תקשיבו, אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור במתמודד או במתמודדת שאתם יותר מתחברים לדעה שלו, והתוצאות יוצגו לכם על גבי המרקע. יש לך 90 שניות להגיד את דעתך, את עמדתך למצלמה הזו. מה דעתך לגבי ההפגנות? האם יש כאן בעצם ניסיונות הפיכה או שמה זה הפגנות לגיטימיות? בבקשה. הפגנות, קודם כל, חד משמעית, זה אחת הזכויות הבסיסיות ביותר של הדמוקרטיה. בלי הזכות להפגנה, הזכות שלנו, השלטון הדמוקרטי שלנו יפגע לחלוטין. ולכן זה קודם כל משהו שכמו שבחירות אי אפשר לבטל, גם הפגנות אי אפשר לבטל את הזכות הזאת. הפגנה כמובן שיש לה כללים וחוקים, אין לגיטימציה לאלימות במסגרת הפגנות, הפגנה צריכה לעמוד בתנאים שהוקצבו לה, והשלטון, אם זה המשטרה, אם זה הממשלה, צריכים לתת להפגנה את המקום שלה ולאפשר למפגינים את זכותם באופן מלא. חד משמעית לא ניסיונות הפיכה, כן יש פה מקום וצורך בשינוי, אבל הפגנות של כל צד הן לגמרי לגיטימיות. אוקיי, אז תודה רבה לך, הדברים שלך מאוד ברורים. אני רוצה לעבור אליך, יהודה, אותו סיפור, 90 שניות לפי חוקי הפורמט שלנו, להגיד את עמדתך, האם אתה חושב שבעצם אלה הפגנות לגיטימיות, שאולי יש כאן ניסיונות הפיכה? בבקשה, זו המצלמה שלך. קודם כל, אני שמח לשמוע את הקול השפוי של גברת דיסגני, באמת בנושא ההפגנות, שגורם לאנרכיה זה משהו שהוא לא חיובי. לדעתי, אני גם מסכים עם גברתי, שבאמת הפגנות זה כלי מאוד מאוד חשוב בחברה האזרחית, וזה משהו שהוא צריך להיות בכל מדינה דמוקרטית. יחד עם זאת, יש סייגים בהפגנות שגוררים אותם למקומות שהם לא לגיטימיים. אני אגיד את זה בשתי נקודות, ולאחר מכן גם אני אשמח לפתוח את זה בדיון. אחד, הפגנות שבעצם נגררות לאחר מכן לאנרכיה ולסכנה לשלום הציבור וגם לרכוש, ושתיים, הפגנות שממומנות ויש בהן מניפולציה נוראית על ידי ממשלות זרות, זה משהו שהוא לא לגיטימי, זו דעתי בעניין. אני כן מסכים איתך, הפגנות זה משהו שהוא צריך למחות, וכל אזרח צריך להביע את דעתו בצורה חופשית ודמוקרטית. אוקיי, תודה רבה לך יהודה. אני רוצה להתחיל איתך מבחינת השאלות. הדבר הכי בסיסי, האם בעצם, אם אנחנו שוללים את הזכות להפגין, אנחנו לא פוגעים בדמוקרטיה של המדינה שלנו? מסכים איתך לגמרי, וזה גם מה שאמרתי בהתחלה, אסור לשלול את הזכות להפגין. כל אזרח מותר לצאת להפגין, בין אם הוא ערבי, חרדי, ימני או שמאלני. מתי שמים את הגבול באמת? מתי לדעתי צריך להיות את הגבול?
כשעומד זמר שאני אפילו לא מכיר שיר אחד שלו וקורא לשר הפנים, שר לביטחון פנים כלבלב וקורא להגיע עם אבוקות ולעמוד כנגד השוטרים. ברשותך, אם אני לא טועה, אתה מדבר על אמדורסקי. אסף אמדורסקי, שעושה דה-לגיטימציה לשוטרי וחיילי מגע ומשטרה. ופה אני גם אגיד לך איזה משהו ככה אישי. אני בשנה האחרונה יצא לי להיות באופן פעיל וגם באופן מארגן. בעשרות הפגנות של המחנה הלאומי. הפגנו במשך חודשיים מול הבית של אסתר חיות, עשינו הפגנות בכיכר הבימה. ומה באמת ההבדלים שאתה רואה? אני אגיד לך משהו שהיינו עושים אותו תמיד בסוף כל הפגנה, שלא ראיתי בהפגנת השמאל. בסוף כל הפגנה, למרות שהשוטרים היו מצירים מצעדנו, לא היו נותנים לנו ללכת לצד ימין או לצד שמאל, היו מגבילים אותנו במספר אנשים, היינו עושים דבר אחד. קמים ומוחאים להם כפיים, אומרים להם תודה רבה שאתם נמצאים פה. ומה שראיתי בהפגנת השמאל ביום שבת האחרון, סכנה למדינה. ואני ממש ממש לא ציני. אני עד כמה ששמעתי, ההפגנה הייתה ללא אישור. אתה שמעת על זה? שמעתי גם שההפגנה הייתה ללא אישור. מה דעתך על זה? אבל הרבה יותר הטריד אותי הקריאות אלימות, הניסיונות פריצה לבית ראש הממשלה. אני שמעתי באחד מהאתרים שהשוטרים חשבו לפתוח בירי על המפגינים מהניסיונות פריצה לבלפור. אלו דברים שהם לא לגיטימיים, הם מתאימים לכיכר תחריר, לא לכיכר פריז. זה מה שהציבור עושה. אוקיי, אני רוצה כרגע לעצור כאן, לעבור אלייך יערה. את שומעת את הדברים של חברנו, קודם כל אני אשמח שתגיבי. טוב, אז קודם כל ההפגנה המדוברת בכיכר פריז, לפני כמה ימים הייתי בה. עזבתי אותה אמנם בשלב יחסית, לפני שהתחילו הצעדות וכו'. אני יכולה להגיד שעד אותו רגע שבו עזבתי את ההפגנה, ראיתי שם אזרחים, החל מאנשים מבוגרים מאוד, נשים בשנות ה-60 וה-70 לחייהם, שמבחינתם שבאמת הנכונות שלהם בשעה זו לצאת מהבית ולבוא להפגין מדהימה בעיניי, וראיתי שם לשמחתי עוד יותר גדולה אנשים צעירים שאנחנו מעט מאוד רואים בהפגנות. היו שם נאומים ש... היו נאומים לחלוטין בגבולות הטעם הטוב. אז איך אנחנו יכולים בעצם לקחת את הדברים הטובים, החיוביים האלה? עכשיו, ולראות בסופו של דבר אלימות פרועה. אוקיי, אז בכל הפגנה, ואני חושבת שזה נכון לכל מחנה, אי אפשר לשלוט עד האדם האחרון שנמצא שם. כשיש אלמנטים שהם אלמנטים קיצוניים, אלמנטים שבאים לייצר פרובוקציות, לגרום לפרובוקציות, לגרום לאלימות, אתה יכול עד מידה מסוימת, וזה אחת הסיבות באמת שיש המשטרה, זה אחת הסיבות שיש הפרדה מאוד ברורה בין הפגנות של צדדים שונים כאשר מתקיימות מחאות במקביל. כוחות המשטרה נמצאים שם בשביל זה, הם לא נמצאים שם בשבילי ובשבילך ובשביל אנשים שבאו להביע עמדה וללכת הביתה. אני דווקא אנסה להתייחס לזה שאת בעצם מהאנשים שכן הגיעו להפגנה הזו, אני כן אנסה לשאול אותך, איך את חושבת שלהבא, אתם בתור מארגני ההפגנה או בתור אנשים שבאים למחות, יכולים למנוע מהקבוצות הקיצוניות האלה, ועל פי מה שאני ראיתי בכל החדשות, בכל ערוצי הטלוויזיה, זה לא היה אדם אחד ולא שניים ולא שלושה, ואני אפילו שמעתי את הקריאות של אסף אמדורסקי שקורא להכניס את ראש הממשלה לבית משוגעים. אני חושב שזה לא הפנים שאת רוצה שהמחאה תתפוס. אני מסכימה שאמירות קיצוניות לא משרתות אף אחד, אני מסכימה שקריאה לאלימות היא בוודאי לא משרתת. ומה אתם יכולים בתור מוחים אני לעשות? אני חושבת, שוב, זה להשמיע, קודם כל להציג כמה שיותר את המציאות כמו שהיא. כשאנחנו אומרים שלא היה שם אדם אלים אחד או שניים או שלושה, אבל גם לא היו שם מאות ולא היו שם אלפים. היו שם אלפי אנשים שחלק קטן מאוד היה אלים. וכמובן שבסוף מה שמוצג, ואנחנו מכירים את זה, וגם אני עוסקת בתקשורת, אנחנו מציגים את הזווית המעניינת, את הזווית הפיקנטית. את ראית מה עשו שם לכתבים? אז קודם כל, אני ראיתי מה שקרה שם לכתבים, אני גם אחר כך הבנתי שזה היה בן אדם שהגיע בגילופין, ראיתי שאמיר סקל ממארגני המחאה שם ניסה להרגיע אותו, זאת אומרת, זה לא מישהו שעכשיו בא באופן מתוך מארגני המחאה וניסה לצייר את זה. אני יודעת על חברים שלי שהם אנשים שיושבים שם ערב ערב ומבלים שם את הלילות שלהם, שהם דיברו עם המשטרה תוך כדי ואחרי והודו לשוטרים. זאת אומרת, זה כן קיים. המיינסטרים הוא בהחלט מיינסטרים לגיטימי. זה לא בדיוק נכון, יש שם כאלה שהם שונאי מדינה ושונאי החיילים שאני מכיר אותם באופן אישי. לא, אני לא חושבת שהם שונאים את המדינה, בוודאי לא מארגנים. אני חושבת שיש ביקורת, שהיא ביקורת מאוד לגיטימית על איך שהמדינה מתנהלת. אני חושבת שיש ביקורת מאוד לגיטימית כלפי ראש ממשלה שעומד לפני משפט. אנחנו נגיע עם לפידים, ואנחנו לא, בעצם... עם לפידים לא, כי זה מסכן. זה משהו שלא אני אמרתי. אז אני אגיד אמירה לגבי הלפידים, היו שם שלושה לפידים שאני ראיתי. שלושה יותר מדי. וכל הזמן שלושה יותר מדי. וכל הזמן ברמקולים אמרו,
כבו את הלפידים, נא לחבות את הלפידים. אוקיי, אז אני רוצה כרגע להשאיר אתכם לבד, ותנסו לשכנע אחד את השנייה, אני מקווה שאולי נצליח. אני אשמח לענות לך על זה, אמרת משהו שקצת צרם לי באוזן, שבכל הפגנה יש קבוצות קיצון, שהמשטרה מגיעה כדי לשמור עליהם. תראי, כמו שאמרתי בהתחלה, השתתפתי באמת בעשרות הפגנות. מעולם, מעולם, לא היה קריאה לאלימות נגד שוטרים, לא היה ירידה לכבישים, לא נגרם נזק לרכוש, ההפך, סיימו את ההפגנה, אנשים הרימו את הדגלים, הרימו את הזבל, וזרקו את הדברים לפח אשפה, לא זרקו את זה ברחוב. שנייה, לדעתי, מכל ההיבט של ההפגנות, במה שאני רואה פה, יש פה צד אחד שאוהב את המדינה, ומפגין וכואב לו, וצד שני, כשמשהו כואב לו, הוא לא שם על אף אחד. הוא יכול להרוס, הוא יכול לרמוס, הוא יכול לקלל, הוא יכול להיות גזען במקרים מסוימים, הוא יכול לתקוף פיזית עיתונאים. ועוד דבר אחד שאני רוצה להגיד לך לפני שתשיבי לי, אמרת משהו לגבי הבחור שהיה בגילופין שתקף את העיתונאים. למה לא אמרתם את אותו דבר הזה שקראו קריאות גנאי לאמנון אברמוביץ', אפילו לא נגעו בו? אני קמתי בבוקר, אחרי שתקפו את אמנון אברמוביץ', כל העיתונים, כל המהדורות פתחו על זה. כולם, איפה פה? לבוא ולהגיד שזה מישהו שטול של הביביסטים, זה לצחוק על האינטליגנציה. לא אמרתי שזה מישהו שטול, אמרנו שזה מישהו שהיה בגילופים, בדיעבד, התברר שזה מישהו שהיה... זה אנשים אחרים אמרו בתקשורת, כמובן, זה לא, זה לצחוק על האינטליגנציה של אנשי הימין. אני חושבת שיש בהחלט מקום לגינוי, אני באופן אישי, בפינה הקטנה שלי, אני גם גיניתי את זה, אני יכולה להעלות את הציוץ שבו אמרתי את זה. לגבי אוהבים את המדינה, וזה משהו שמאוד מאוד צרם לי, אני אוהבת את המדינה, גם אם ראיית המציאות שלי שונה משלך. אני שירתי בצבא במדינה הזאת, יש לי ילד שמתגייס בעוד כמה חודשים לצבא. אני חייתי שנים בחול כי למדתי שם וחזרתי לארץ כי זה הבית היחיד שלי. אף אחד לא יגיד לי שאני אוהבת את המדינה, פחות ממישהו אחר. אני מסתייגת מהממשל, אני מסתייגת מראש הממשלה כי אני חושבת שהוא פוגע במדינה שלנו, כי אני חושבת שהוא רע למדינה, שהוא עושה לנו רע, שהוא מייצר בדיוק את האווירה הזאת שבה אנחנו אומרים לאנשים אחרים שהם לא אוהבים את המדינה. כולנו אוהבים את המדינה. אז מבחינתי שקוראים קריאות לפגוע בשוטרים וקוראים לשר לביטחון פנים, כלבלם. אתה לא רואה את מארגניה. אני ראיתי את הסרטונים, כולנו, כל עם ישראל ראה את הסרטונים, רצו ברשת, את לא יכולה להכחיש אותם, זה דברים עובדתיים שראינו. בסדר, אבל זה לא מייצג. הקריאות לאלימות כלפי שוטרים, באמת, כמו שאני מגנה את ההפגנות של החרדים, שהחרדים הקיצוניים שקוראים לשוטרים נאצים, ככה אני מגנה את ההפגנות האלה. אז כמו שלא כל החרדים הם הפלג הירושלמי, אז לא כל אנשי המרכז השמאל הם אנשים אוכרי ישראל, כמו שלי קראו לא פעם ולא פעמיים. ממה שאני מבין מדברייך, מבחינתך שתהיה הפגנה ביום שבת הבאה, ועדיין אם יהיו את ה-3,000 איש, הקיצון האלה שילכו ויסגרו את הכבישים, זה לא 3,000 איש, ה-30 איש שילכו ויזרקו אבנים על שוטרים, לא, זה לא לגיטימי, לפגוע שוטרים, זה לא צריך לקרות, אבל זה משהו שהוא קבוצות קיצון. זה לא צריך לקרות, כאמור, זה ראוי לכל גינוי, זה לא צריך לקרות, עד כמה זה נמנע, בשביל זה יש לנו משטרה, בשביל זה יש לנו את מארגני ההפגנות שנמצאים שם וכן מנסים להרגיע את הרוחות. אני רק חייב להגיד לכם שמבחינת מארגני ההפגנות הם לא קיבלו מה שאמרנו מקודם, אישור להפגנה. זו הייתה הפגנה ללא אישור. השאלה שלי, ההפגנה הייתה ללא אישור. כל המאהל שם בבלפור, הכל מתואם עם המשטרה. לא נדבר על המאהל, נדבר על ההפגנה עצמה, היא לא קיבלה אישור. וגם פירקו אותו כיוון שהאישור נגמר, אכן היה אישור לתקופה מסוימת. יש שם גרסאות שונות. השאלה שלי אחרת, אני רוצה טיפה להעמיק את הדיון. את מכירה את עמותת אחריות לאומית? אחריות לאומית זה עמותה שהקים אהוד ברק לפני מספר שנים, ועד בערך לפני חודש וחצי, חודשיים, החולצות שהיו כל הדגלים השחורים היו עם חולצות יחד עם המיתוג של אחריות לאומית. לאחר שזה נחשף שבעצם אהוד ברק עומד מאחורי כל הקמפיין הזה, או שהחליפו את כל החולצות או שהחליפו את כל האנשים. מה את חושבת? אני יכולה להגיד שאני הייתי בהפגנות של דגלים שחורים בשיירות הראשונות לירושלים. נסעתי ברכב שלי עם הדלק שמימנתי מכיסי, עם דגל ישראל ש... אולי חבל, אהוד ברק יכל לממן לך את זה. דרך קבע לא, אין לי שום עניין שאף אחד יממן אותי. אני לא מכירה בן אדם אחד שלא בא שם על חשבונו ומרצונו ומתוך בחירה ואמונה עמוקה שזה הזמן לבוא ולהגיד איזושהי אמירה. אני באופן אישי מפגינה מדי שבת בשלוש השבתות האחרונות בגשר הסמוך לביתי,
אנחנו אוספים בביט 10 שקלים כדי לממן את השלט, כדי לממן את זה, הכל בא מהאנשים. זאת אומרת, הכל פיקציה, הכל מה שנחשף לגבי אהוד ברק, העמותות, כל החולצות. אני רוצה ששניכם תתייחסו כמובן. אני חושבת שהאנשים בשטח בוודאי לא מגויסים באיזושהי צורה על ידי איזשהם גופים. אנחנו אנשים עצמאים עם חשיבה עצמאית שבאים על חשבוננו, על זמננו, מתוך אמונה עמוקה בחשיבות של המחאות האלה. תראה, יש פה, וטוב שהתייחסת. אני רוצה לעשות את זה בצורה אחרת, זמננו ממש קצר, אני רוצה לתת לך את ה-30 שניות האלה שאתה רוצה להגיד לי, תגיד אותם לצופים, אני מזכיר לכם בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע, להצביע, תכתבו לנו תגובות, זה באמת מעניין אותנו. זו המצלמה שלך, מסר שאתה רוצה להעביר לצופים לגבי ההפגנות, האם אלה ניסיונות הפיכה או הפגנות לגיטימיות? בסוף שהתייחסת לזה, קודם כל, לדעתי, יש פה באמת ניסיונות הפיכה מצד אהוד ברק ואנשיו. רק לפני ימים ספורים פורסם שאהוד ברק מסתודד יחד עם מארגני ההפגנות של הדגלים השחורים ומבצע איתם כנראה את המהלכים הללו. אהוד ברק מנסה לגרור את המדינה לאנרכיה לאחר שהוא באמת נכשל במערכת הפוליטית פעם אחר פעם ולא הצליח להיבחר כראש ממשלה בפעם השנייה. אני קורא מפה באמת לגיבור ישראל, בן אדם שהוא היה רמטכ"ל והוא הגן על צבא הגנה לישראל והגן על עם ישראל, לא לגרור את מדינת ישראל לאנרכיה. יהודה, תודה רבה, זמנך תם, אני רוצה להגיד לך באמת באמת תודה שהגעת. יש לך 30 שניות, אותו דבר, אותו משחק. להגיד את המסר שלך לצופים בבית, בבקשה, זו המצלמה שלך. אני לא חושבת שאהוד ברק הוא האיש פה. אהוד ברק הוא ראש ממשלה לשעבר, היום הוא אזרח פרטי, שאם רוצה להוציא את כספו בצורה חוקית כמובן, כמו כל אזרח אחר, כדי לממן אג'נדה שהוא מאמין בה, מותר לו לעשות את זה. המחקרים לבקסנר. כל עוד זה נעשה בצורה שעומדת בתנאי החוק, הוא לא מכתיב פה אג'נדה, הוא לא מכתיב פה קו, אני לא חושבת שהוא מוביל לאנרכיה, אנחנו מודאגים ממצב המדינה, אנחנו רוצים מדינת ישראל. תודה רבה לך יערה, אנחנו כמובן שווים בזמנים, 30 שניות לכל אחד. בסדר. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם לכאן, אני מאמין שבאמת הדיון הזה ימשיך להתפתח גם מעבר לגני יהושע וגם בכל בית ברחבי מדינת ישראל, זה משהו שבוער בנו וחשוב שאנחנו נדון בזה. אני מזכיר לכם חברים שיש לנו עוד נושאים מעניינים, אנחנו מיד נצא להפסקת פרסומות, אבל ניואנס קטן, הדבר הבא מאוד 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 חשוב במדינה שלנו, במדינת היהודים, האם יש אכיפת יתר ושימוש כוח יתר של המשטרה כלפי האוכלוסייה החרדית? אנחנו מיד נשוב, תישארו עמנו. שוב שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בנושא השני להיום, אכיפת יתר מול המגזר החרדי. האם באמת יש אכיפת יתר מצד המשטרה ואפילו שימוש בכוח יש יגידו, או שמה זה לא נכון? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך, מנחם, מה שלומך? שלום וצהריים טובים. צהריים טובים, בוא ספר לנו מעט על עצמך. אני עורך אתר אקטואליק למגזר החרדי. יש לנו מאות אלפי גולשים שמתעניינים בנייס החרדי היומיומי. זה נושאים שקשורים אך ורק למגזר החרדי או שאולי גם אקטואליה? גם אקטואליה וגם מהמבט החרדי. בימים האקטואליים הללו שכל עיני הציבור נשואות לעבר התקשורת החרדית, לשמוע כמה נדבקים יש, מי נדבק ואיך נדבק. אז יש לנו כוח והשפעה על איך הציבור החרדי יתנהג. ויש לנו המון אחריות ואנחנו משתדלים לעשות מה שהרבנים שלנו הורו, לשמור על ההוראות ועל הכללים של משרד הבריאות. אוקיי, אז אני באמת חושב שזה מעניין, וכוח ההשפעה שלכם הוא באמת גדול. אני אשאל אותך עוד שאלה קטנה, יכול להיות שבהתחלה, כשהמגזר החרדי עדיין לא העבירו לו את המסר בצורה נכונה, אתם בעצם נכנסתם לפעולה והצלחתם לעזור למגזר להבין את ההנחיות שמשרד הבריאות לא שיתף, כמו שהוא שיתף אותנו במגזר החילוני או המסורתי? רוב הציבור החרדי היה ניזון יותר מהעיתונות הממסדית, הביטונים, יתד, המודיע, ושם עדיין לא הזהירו בחומרת העזרה, והרבנים עדיין לא נתנו את ההוראה שלהם. כל עוד הרבנים לא התבטאו בעניין, אז ההשפעה של התקשורת החרדית היא יותר קטנה. אבל באינטרנט, באתרים החרדים, לאורך כל הדרך, מההתחלה הבנו את הסכנה של הקורונה, ראינו את המספרים שמגיעים מאיטליה, ראינו את הסרטונים המזעזעים, ראינו את הסטטיסטיקה שמלמדת שהמבוגרים הם בקבוצת סיכון,
וזעקנו. אז אני באמת חושב שמה שאתה עושה ומה שאתם עושים, יש אחריות גדולה עליכם כדי להנגיש בעצם את כל המידע שעובר בצורה דינמית, עשרות מונים מול הקהילה החרדית בקהילות האחרות, להנגיש את המידע בצורה נכונה, במיוחד בתקופת הקורונה. אני רק רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. אתה מגובש בדעתך לגבי אכיפת היתר מול החרדים? כן. מצוין. אנחנו נשאיר כרגע את זה. בוא נעבור אליך. יהודה, מה שלומך? שלום, שלום. ברוך השם, תודה. יופי. בוא תספר לנו מעט על עצמך קצת. אז שמי יהודה איזיקוביץ' ואני עומד בראש ארגון שקוראים לו מאגר מומחים החרדים לתקשורת, והוא בעצם פועל כדי להביא את הפנים והקולות והאייטמים מהחברה החרדית לציבור הרחב. המטרה היא בסופו של דבר היא הסברה, היא להכיר את הציבור החרדי, כי כיום, כפי שאני יכול לומר, אחרי שהפקתי עשרות סיורים ונפגשתי עם מאות אנשים ממגזרים אחרים, אין ספק שקיימת בורות בציבור הרחב לכל מה שקשור במגזר החרדי. בעיני רבים הציבור החרדי מצטמצם בכל מיני דברים פיקנטריים, או במקרה הטוב כשמדובר בסיורים אז זה הצ'ונד והקוגל, והמטרה שלנו להיות היא גשר, אם אני מבין נכון. אבל יותר מגשר, זה להכניס את האנשים לתוך המוח החרדי ולראות את העולם דרך העיניים שלהם. בעצם כשאנחנו מביאים אנשים אלינו לסיורים, אנחנו בעצם רוצים שהם יכירו את המגזר החרדי, את הרציונל החרדי, לא רק את איך הם חיים, אלא למה הם חיים את החיים שלהם. והפעילות שלנו היא עוסקת בתקשורת, מול גופים מכל העולם, וזה מה שאנחנו עושים על בסיס כמעט יומיומי. אז אני שם לב ששניכם עוסקים בפעילויות מאוד מאוד מבורכות. אני מזכיר לצופים בבית, חוקי הפורמט אומרים שבשלב הראשוני יש 90 שניות לכל אחד מכם להגיד את עמדתו. הנושא שלנו שוב, אכיפת יתר מול המגזר החרדי, האם זה קיים או לא? בוא נתחיל איתך מנחם, זו המצלמה שלך, 90 שניות להביע את עמדתך. דבר ראשון, גם אנחנו חטפנו דוח לפני כשבועיים, וזה לא היה קל לחטוף את הדוח הזה, וגם זה לא היה מוצדק. אחד הדוחות היותר הלא מוצדקים שמשטרת ישראל ביצעה והקפה כלפי המגזר החרדי, וגם אני ראיתי את זה בשעתו בתור אכיפה דרכונית, אכיפת יתר, התאפלות למגזר החרדי, במיוחד שהיו גם חילונים שלא קיבלו את הדוחות וחילקו להם מסכות. אשתי יצאה מהאוטו לכמה שניות להרגיע את הילדה, היא בכתה, ובאותו שנייה השוטר עט עליה ונתן לה דוח לא מוצדק. המשטרה אחר כך התנצלו והבינו שהם עשו דבר שלא יעשה, וראינו גם מספר מקרים נקודתיים, אבל זה מקרים נקודתיים. היה את המקרה של אשתי, היה מקרה בירושלים של הילדה, והיו עוד כמה מקרים. אבל אם אנחנו נבחן את הסטטיסטיקה המלמדת שבירושלים נתנו אולי 10% דוחות לחרדים מתוך כל הבירה, והחרדים הם רבים בירושלים, זה מלמד שהשוטרים לא נטפלים רק לחרדים. הסטטיסטיקה הארצית מדברת על כך שנתנו דוחות לאלפים רבים חילונים, והשוטרים בתל אביב, בעיקר פקחים למשל בעיריית תל אביב, דופקים עשרות אלפי דוחות בשנה על עבירות תנועה. הם לא מבדילים בין חילונים לחרדים, הם מבצעים את העבודה שלהם ונותנים את הדוחות שלהם כנדרש. ואני חושב תודה מנחם, זמנך תם, אנחנו בזמן קצוב, כמו שהצופים בבית רואים יש את הבאזר. אני מבין שעמדתך שאין אכיפת יתר, יש מקרים בודדים באמת שאולי תופסים יותר תהודה ולכן זה נראה, אבל אתה טוען שאין אכיפת יתר. יש מקרים נקודתיים שבאמת אני מדבר על הרוב, על הרוב המוחלט. בכללי אין אכיפת יתר. אוקיי, זה מאוד מעניין שאתה בתור חרדי שחי, אתה יודע, עם הקהילה, אומר את הדבר הזה. גם מי שחטף דוח, אני מסכים. וגם בתור אחד שחטף. אני רוצה לשמוע את דעתו של יהודה, ואחרי זה אנחנו ככה נתעמת כשמה של התוכנית. יש לך 90 שניות, יהודה, להגיד את עמדתך, האם אתה חושב שיש אכיפת יתר, ואפילו שימוש בכוח יתר מצד המשטרה כלפי הקהילה החרדית. ובכן, באתר המשטרה אפשר לראות מפורש שתפקידה של המשטרה היא לשמור על שלום הציבור, לדאוג לביטחונו האישי והחברתי. אבל בפועל, תשאלו אותי, אני כשאני רואה שוטר מגיע מולי במדרכה ממולי, אני אעבור למדרכה שכנגד. אני את הילדים שלי מלמד שכשהם רואים שוטר שיברחו ממנו כמו מאש. כי מי שצפה בכל הסרטונים האחרונים שהופצו וראה שוב ושוב כיצד השוטרים נוהגים באלימות מופרזת כלפי החברה החרדית, יודע טוב מאוד שיש יחס מפלה ואלים כלפי החרדים. נסתכל רק בשבוע האחרון, אנחנו מדברים על אירוע שבו צלם עיתונות חרדי חוטף חבטה אדירה בגב. השוטר זה אגב הושעה מתפקידו מכיוון שגם המשטרה
המשטרה הבינה שהדבר הזה היה מנוגד לחוק והנהלים. כמה ימים קודם, מפגין שמאיר לשוטר שישים את המסכה לפנים, דבר לגיטימי, חוטף גם אגרוף בפרצוף. נחזור כמה ימים אחורה ואנחנו נראה שוב פעם מקרה ילדה בת 13.5, מורידה את המסכה כדי לשתות ברד, נו בחיית. וגם שם, אם מתנפלים עליה עד שהיא לא בוכה ויש התקהלות סביבה, גם אז לא עוזבים אותה. וגם פה שימו לב, המשטרה באה ומתנצלת ומזמינה את האבא ואת הילדה לבוא ולהעביר את ההתנצלות הזאת. ואם תרצו נלך עוד יותר אחורה ואתם פשוט תראו שוב ושוב מקרים שחוזרים על עצמם שבה המשטרה נוקטת באלימות מופרזת כלפי החברה החרדית. את הדבר הזה חייבים להפסיק, ואני מקווה שהכל הזה שיוצא מכאן יגיע לאוזניים הנכונות. אוקיי, אז אני מבין שהעמדה שלך מאוד ברורה, אתה גם מרגיש את זה ברמה האישית וגם בתור אחד שעוסק באקטואליה ובהרבה מידע בתוך הקהילה החרדית. אני אשאל שאלה פשוטה, אתה לא חושב שאולי בגלל שהקהילה החרדית היא קהילה שבהרבה מקומות אפשר להגדיר אותה כמוחלשת מבחינה סוציו-אקונומית, אז אולי בגלל זה המשטרה שמה דגש ולחימה מול הקהילה הזו, או לחימה אולי זו לא הגדרה הנכונה, באכיפה? אני אומר מהמקום שלי שחקר את הנושא די לעומק, מדובר באיזושהי דעה מוקדמת כלפי חרדים. אנשים גדלים במדינה הזאת עם איזושהי תובנה מאוד מסוימת לגבי החרדים, ואזרח כמו כל אזרח, כמו גם שוטר, מגיע עם הדבר הזה לזירה רגישה שבה יש חיכוך בין השוטר לבין החרדי, והוא מביא את אותו מידע מוקדם או אותו ידע מוקדם ומביא את זה לידי ביטוי מול בהתנהלות של מול החרדים. זאת אומרת, אתה ממש מרגיש שאם אתה עכשיו עושה, לא חס וחלילה שאני מעודד לעשות עבירות, אבל אתה עושה משהו שהוא יכול לחשב מבחינת החוק גבולי או פחות חיובי, ואותו מעשה יעשה בן אדם חילוני בתל אביב, השוטר יפעל באופן מוחלט אחרת. חד משמעית. זה דברים מאוד כואבים לשמוע. לגמרי. מה אתה חושב לגבי הדברים שחברנו מנחם אמר, שזה רק דברים נקודתיים, זאת אומרת... אז פה, כאן צריך כמובן קצת לצמצם את הדרמה שאני מנסה לייצר, כי בסופו של דבר, בכל מערכת יש טובים יותר ויש טובים פחות. ואין ספק שמשטרה אנחנו רואים באחוזים קצת יותר גבוהים את האחוזים הפחות מוצלחים שם, והוא צודק. בסופו של דבר, יש במשטרת ישראל ודאי שוטרים טובים שעושים את עבודתם נאמנה, ואני מגבה אותם בגיבוי מלא. אבל עדיין, המערכת הזאת היא לוקה בחסר והיא דורשת טיפול שצריך לשנות שם. ואם אני לוקח את המילה הגדולה מערכת ורוצה למקד אותה בפרט כזה או אחר, אל מי אני יכול להפנות את האצבע המאשימה? האנשים האמונים במשטרת ישראל על נושא ההסברה, הם עוברים הכשרה מקצועית, כל שוטר עובר איזושהי הכשרה עד שהוא מגיע לתפקידו. בנושא הזה של הכשרה, ההיכרות עם המגזרים השונים שמרכיבים את החברה הישראלית, זה must, זה חובה לכל שוטר להכיר עם מי הוא מתמודד. בסופו של דבר, כשהוא פוגש את החרדי, או את יוצא אתיופיה לצורך העניין, או ערבי, והוא לא מכיר את התרבות שלו, זה יכול ליצור פיצוץ, ואני יודע את זה ממקרים ששמעתי. אם אני מבין נכון, אז בעצם אני שומע בדבריך סוג של יכולת לפתור את כל הבעיה הזו, שזה בעצם הסברה, להתחיל להסביר לשוטרים שמתגייסים למשטרה או במהלך השירות שלהם במשטרה, איך באמת האופי של הקהילה, ועל ידי כך אתה חושב ש... כפי שאמרתי בתחילת דבריי, הבעיה היא בורות, והפתרון לבעיה הזאת היא הסברה. אז הדברים האלה יותר... באמת ברורים. Okay. הדברים ברורים. אז... אני רוצה לעבור אליך ולתת לך להתייחס לדבריו. הוא אומר, אין כאן משהו נקודתי. זה משהו שהוא באופן גורף מול הקהילה החרדית, שימוש בכוח יתר, שימוש באכיפת יתר, ואם אני הייתי עושה עבירה כלשהי, או משהו שנראה כעבירה והיה עושה איזה חילוני מתל אביב, אותו שוטר, וכמובן לא כל השוטרים כמו שאמרת, בגלל בורות וחוסר הבנה של הקהילה, היה חוטא ובא דווקא אליי בטענות. אם אנחנו רק מסתכלים על המקרים שהיו בשבועיים האחרונים, אנחנו רואים את ההפגנה של האנרכיסטים של השמאל, שהמשטרה כיסחה להם את הצורה ואת הזרקוני מים, את הבואש, את הכל, אז זה די דומה למה שהפלג הירושלמי חטף בירושלים. ואגב, הפלג הירושלמי חטף את זה רק אחרי 3 שעות שהם חסמו את כל הצירים, המשטרה ישבה בצד, נתנה להם להפגין את זכות המחאה, את זכות הביטוי. ראינו את זה בהרבה הפגנות, ראינו איפוק ואפילו החרדים דרשו... עד כמה שאני יודע, הפלג הירושלמי, אבל הוא לא מייצג בכלל של רוב הקהילה החרדית במדינת היהודים, נכון? עדיין, הם לא מייצגים את כולם, אבל הם דוגמה למשל... אני רוצה לדבר על הרוב, על רוב החרדים, על אימא ואבא וילדים קטנים כמו זאת בת ה-13, שלרגע אחד הורידה את המסכה על מנת לשתות והגיעו אליה שוטרים בתקיפות. אני רוצה לדבר עליהם, על הרוב המוחץ של האזרחים שומרי החוק שמרגישים שהם מקופחים. מה יש לך להגיד להם? במקרה הזה בדימונה גם עם ילד צעיר חילוני שחטף גם כן מהשוטרים נתנו לו מכות, וראינו עוד סרטונים, וזה לא נעים. אנחנו בתור חרדים, שאנחנו רואים חרדים, זה נוגע לנו לב שהוא חוטף על הראש.
וזה בעצם מייצר באמת... אנטגוניזם. כן, אנטגוניזם שאנחנו מרגישים כאילו מקופחים וזה, אבל אם אנחנו נסתכל על הסרטונים שקורים גם בתל אביב, זה אותם סרטונים, זה אותם שוטרים. שוטרים באים לעבודה שלהם, מפקד בא, נותן להם הוראה, תעצרו, הם עושים הפרת סדר, אני צריך עצורים, אני צריך, זה קורה. אתה חושב שאם עכשיו אנחנו היינו לוקחים את ההפגנה שהייתה בבלפור, שהגיעה לקיצוניות שאני לא זוכר בהפגנות במדינת היהודים, והיינו מעתיקים את אותה הפגנה לבני ברק, לפלג הירושלמי, לבית שמש, לכל מקום שיש שם קהילה חרדית, אתה לא חושב שהיחס מבחינת המשטרה היה שונה? המשטרה, אני חושב, נקטה אותם אמצעים שהם נקטו כלפי הפלג הירושלמי, אותם אמצעים לפיזור הפגנות. אפילו המשטרה הייתה שם בעמדת התגוננות, חרדי שם, אתה ראית שבא וגונן על הקצין משטרה. זה מה שמלמד שאנחנו באמת לא שונאים פה אף אחד, ואנחנו באמת רוצים להשתלב פה במדינה, ואתה רואה פה במדינה מאות אלפי ועשרות אלפי חרדים שמשתלבים בחברה, ואנחנו, אם אנחנו נבוא וכל היום נייבא ונבקש שמקפחים אותנו ועושים סגר רק עלינו ורק המשטרה כלפינו, אז לא נוכל ככה להשתלב. אנחנו, אם אנחנו נסתכל על המראה הרחבה בפרספקטיבה יותר גבוהה, גדולה, ונראה בעצם שיש שוטרים שכן דואגים למגזר החרדי, וכל העניין של הסגר זה בא למנוע התפשטות. הרי מה שקורה זה שאותם אנשים בביתר עילית יצאו מתוך ביתר עילית, יכולים להדביק אנשים בירושלים. אני רוצה לעצור כאן, אני רוצה לתת לכם ממש לזמן קצר לבצע את האימות ביניכם, כל אחד ינסה לשכנע בדעתו. לכם הצופות והצופים בבית, אני אזכיר שאתם יכולים להצביע עדיין דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20, ואת התוצאות אתם רואים כרגע על המסך. אז אני משאיר אתכם לבד, ממש למעט, ואולי מישהו יצליח לשכנע את השני. אתה בחרת דוגמאות, אמרת אצניקים, אמרת פלג הירושלמי, גופים מסוימים. אני השתמשתי בדוגמאות מאוד מסוימות של חסידי בלץ, של אנשים מהשורה, לא קיצוניים, לא כלום, ולמרות זאת הם חטפו מכות. דברים שהם כאמור, המשטרה עצמה הבינה שהדבר הזה נעשה שלא כחוק, והעמיד את השוטרים האלה. לא מדובר פה באירועים של קיצוניים. בקיצוניים אני מבין שהמשטרה צריכה לנהוג בקיצוניות, וזה בסדר, אין לי שום בעיה עם זה. יש לי בעיה שכשנדבר על פעולה מול כלל האזרחים, כשמגיע האדם ומאיר לשוטר על זה שאין לו מסכה לפנים, הוא לא אמור לחטוף אגרוף בפרצוף, אוקיי? זה דבר שכל אדם מבין אותו. ושצלם חרדי עומד ומצלם הפגנה, הוא לא אמור לחטוף איזושהי חבטה של להתעלף על הרצפה. אני יכול להסכים איתך שיש מקרים נקודתיים, וזה לא מצטלם טוב, וזה לא נראה טוב, אבל בשורה התחתונה זה קורה גם באזורים אחרים, כמו בבלפור. הם גם יכולים להציג תיעודים שמקוממים ותיעודים זוועתיים. וזה מלמד שאנחנו החרדים לא צריכים להסתכל כל הזמן שרודפים אותנו. אם נסתכל באמת על כמות הכנסות שיש בתל אביב ובירושלים לחרדים והחילונים, זה אותה כמות כנסות, ואולי לך תדע, אולי להם נותנים יותר כנסות מאשר לנו החרדים. אז אנחנו לא יכולים לבוא שעושים לנו דווקא אכיפת יתר. אותו דבר לגבי הסגרים, אתה יודע כמה נדבקו בביתר עילית? מעל 700. אז בוא נעשה את ההפרדה בין א' כל העניין של דוחות. דוחות במידה ואדם לא נוהג כפי החוק. אגב, אני רוצה להתייחס למה שאמרת לגבי בלז. הם התנהגו כמו הפלג הירושלמי, התפרעו, אגב לא בלז, זה חבר'ה צעירים שהיו שם. חבר'ה, אז ברשותך, מכיוון שאני הייתי אותו אחד שחיבר בין התקשורת לאותו חסיד שחטף את הגוף. אני קודם אתכם ואני רואה שאתם עדיין חלוקים. אני רוצה לתת מילות סיכום, מסר שאתם יכולים להעביר לצופים בבית, כי אני שם לב שלא השתכנעתם בדעתו של השני. מסר שאולי את הצופים כן תצליחו לשכנע. נתחיל איתך מנחם, 30 שניות. בבקשה. אני חושב שהציבור החרדי לא צריך כל היום להתבכיין ולהיות בעמדת הנרדף. ואם הוא יסתכל גם על הדברים הטובים שהמדינה עושה לאזרח, אם זה התקציבים לישיבות, לכוללים, קצבאות הילדים, והנה המענקים שנתניהו נותן לחרדים, לא הכל שחור כמו שמנסים להציג, לא הכל רדיפה. אתם לא אמורים לרדת לצמתים ולהתעמת עם שוטרים וכל הזמן להרגיש בתחושת הרדיפה. שבו הבית, תשבו ותלמדו, המדינה לא רודפת אחריהם. תודה רבה, זמנך תם מנחם, אנחנו נעבור אליך יהודה. מילות סיכום, 30 שניות, בבקשה. מכיוון שהנושא שלשמו התבקשנו להגיע כאן היום הוא נושא העקיפה המוגברת של המשטרה כלפי החרדים, היחס הבעייתי של המשטרה כלפי החרדים, אומר הדברים בגילוי לב, הוזמנתי אני באופן אישי לבסיס מג"ב בלוד כדי להתייעץ איתי בדיוק על הבעיות האלה. המשטרה יודעת היטב שיש לה בעיה. בזמנו ישבנו והצענו פתרונות שונים, ולצערי הרב כבר חלפו מאז די הרבה זמן ושום דבר לא נעשה. ובכן, רבותיי, הגיע הזמן לפעול משהו.
חשוב לתת הסברה קצת יותר מעמיקה לשוטרים בכל נוגע למגזר חרדי. תודה רבה יהודה. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. זה דיון סוער שאני מניח שגם בתוך הקהילה החרדית וגם מחוץ לו בכל מדינת היהודים ימשיך, ואני מקווה שימצא פתרון. זו לפחות הדעה שלי והתקווה שלי. אני אוכל להשחיל מילה, הבוקר יתד נאמן מאמץ את העמדה שלי, אותו נרטיב שאנחנו צריכים להישמר על הכללים, לא להיסחף אחר העיתונאים החרדים שמציסים את האווירה. אז זה רק מראה, אתה מוכיח את מה שכרגע אמרתי, שהוויכוח הזה ימשיך גם אחרי שאנחנו נסיים את סשן הצילומים הזה. אני רוצה להגיד לכם הצופים בבית שיש לנו עוד אייטם אחד אחרון להיום, הגירה. האם ההגירה למדינת ישראל, הפליטים או מסתננים, כל אחד יגדיר אותם כפי שהוא חושב, היא יכולה להועיל לכלכלה בישראל, או שמה זו סכנה למדינת היהודים? אנחנו יוצאים לפרסומות ומיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו חזרנו תוכנית האימות ואנחנו באייטם האחרון להיום. האייטם הזה מאוד נוגע לכל אחד, במיוחד לאנשים שגרים בדרום תל אביב. מסתננים, פליטים, כל אחד יגדיר את זה אחרת, הגירה בעצם. האם זה טוב לכלכלת ישראל ולמדינת ישראל או שמה אנחנו פוגעים במדינת היהודים? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, סתיו, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר אור. אז אני סתיו, בן 25, כרגע סטודנט בעברית, נע ונד בין תל אביב לירושלים, בין ירושלים לתל אביב בשנה האחרונה. מה אתה לומד? תקשורת ומקרא. מקרא, אוקיי, זה מעניין מאוד. כן, כן, כן. תוכל להרחיב מעט? מקרא, כל העניין של לחקור את התנ"ך, לחקור את המזרח הקדום, לחקור את כל הסיפור. אוקיי, אז אני קודם כל מאחל לך בהצלחה בהמשך הלימודים, זה נשמע מאוד מאוד מעניין. אנחנו נעבור אלייך, אני מניח שכל הצופים והצופות מכירים אותך, שפי פז היקרה, מובילה את כל המאבק במסתננים בדרום תל אביב. בואי תספרי במילים שלך מעט על עצמך. שפי פז, נו, מה אני אספר על עצמי? מה שאת רוצה. אני תושבת שפירה. שזה בדרום תל אביב, כמובן, למי שלא מכיר. בדרום תל אביב, מ-1995 תושבת שפירה, מ-2013 מעורבת במאבק, מובילה את המאבק. לפני זה הייתי סתם פעילת שכונות, ועד שכונות. התעסקנו בתאורה, תחבורה, רווחה, גינון וכל הדברים האלה. היום אני מבין שהצרות בעצם הן הרבה יותר גדולות. אין לך מה להשוות. אני רוצה להתחיל דווקא איתך. יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לגבי ההגירה. האם אתה בעד ההגירה, נגדה, האם אתה חושב שאלה פליטים או מסתננים? זו המצלמה שלך, בבקשה. נתחיל ב-1948, מדינת ישראל מוקמת, ואחד הדברים הראשונים שהיא נכנסת לאום זה להגיד, אנחנו רוצים את אמנת הפליטים. ישראל היא בין הכותבות החושבות והמייסדות של אמנת הפליטים. היא הראשונה או השנייה שחתמה עליה, היא בין הכותבות שלה. וכן הלאה. עכשיו, יש לנו פליטים שם, ויותר מזה, הם כבר 16 שנה פה, כמה זמן הם פה, שפי? 2007 בערך. 2007, 13 שנה נגיד. 13 שנה הם פה, אנחנו כבר, הם די חלק מהחברה שלנו, הם תורמים לכלכלה שלנו המון, הם עוזרים לנו, הם עובדים בשטיפת כלים שאף ישראלי לא רוצה לעבוד בזה, הם עובדים בניקיון, הם עובדים בכל הדברים שאף ישראלי לא רוצה לעבוד. וישראלים כן מקבלים אותם. עובדה שאנשים הולכים לאכול במסעדות, שאריתראים שותפים בהם ומכינים את האוכל. וזה קורה בכל המסעדות בתל אביב, וכל המסעדות בירושלים, וכל המסעדות באילת, שגם שם גרתי שנה. עובדות עם אריתראים, כל המלונות עובדים עם אריתראים, למה? כי אריתראים זה כוח עבודה שהוא יחסית זול, הוא מאוד זמין, והוא עוזר לנו. תודה רבה. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים, אתה אומר בעצם שההגירה הזו יכולה לא רק לא להפריע לנו, אלא להשפיע עלינו לטובה מבחינה כלכלית, מבחינת עבודות. היא לא יכולה, היא עושה. זו דעתך, אני אשמח לשמוע את דעתה של שפי. שפי יקרה, אני מניח שלא סתם את צוחקת. יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך. בבקשה, זו המצלמה שלך. אז ככה, אז בוא נגיד ככה, לגבי אמנת הפליטים, אני בעד קבלת פליטים, אני בעד פליטים, בעד לעזור לפליטים. הבעיה היחידה שלנו היא שאף אחד כמעט מאריתריאים ומסודנים הוא לא פליט. אוקיי? הדבר השני, הכלכלה של האריתריאים, זה שמשתמשים בהם במסעדות זה אפילו לא נושא לדיון, אם לא הם יהיו אחרים. אני פוגשת כל יום ערבים ממזרח ירושלים שאומרים לי, תעיפי אותם מפה כבר, הם תפסו לנו את כל העבודות, שחרר אותי מעניין הזה. לגבי הכלכלה, בנוסף, רוב הכסף שהאריתריאים והסודנים מרוויחים, בעיקר האריתריאים, חוזר לאריתריאה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו שאני חייבת להגיד אותו, פה אני אשתמש בזה. הסיבה היחידה
שהאריתראים והסודנים לא מגורשים, לא מוחזרים הביתה, היא לא כי קשה שם, לא כי יש שם מלחמות, ולא כי רודפים אותם, ולא כי הורגים אותם. הסודנים לא חוזרים הביתה, כי לפי אמנות בינלאומיות אי אפשר להחזיר אנשים למדינת אויב. והאריתראים, תקשיבו, תקשיבו לזה טוב פעם אחת. אריתריאה מבססת כמעט 50% מהכלכלה שלה על כספי מהגרים. המהגרים הם ענף ייצוא של אריתריאה, והאריתריאים שולחים כסף הביתה או באמצעות מס שמשלמים לשגריר, או באמצעות כסף שמשלמים למשפחות. שגריר אריתריאה מסרב לקבל מגורשים. מה זה אומר? אני חייבת לומר את זה, זה הכי חשוב. זה אומר שגם אם אתה אנסת ורצחת, ישבת בכלא ושוחררת, אין דרך לגרש אותך. אוקיי, אני רוצה להישאר בדברים האלה, ולקחת את זה יותר למקום האישי. את גרה בדרום תל אביב. איפה עכשיו אבות, אימהות, מרגישים את זה ביום יום? אני אשמח לשמוע, כי הרבה צופים שנמצאים מקריית שמונה ועד אילת לא באמת יודעים. המרחב הציבורי של דרום תל אביב לא שייך לתושבים הוותיקים, נקודה. אנחנו חיים בדרום תל אביב, אני דיברת על תושבים הוותיקים, לא אנשים כמו סתיו שבאו לגור בסלמה או איפשהו. נולדתי שם. כפר שלהם לא נחשב פה. אנשים לא מרגישים שהמרחב הציבורי שלהם. תסתובב ברחובות, תסתובב בגינות הציבוריות, אין ישראלים ברחובות, נקודה. אין ילדים ישראלים ברחובות, נקודה. איזה סיבה? הם חוששים להוציא את הילדים מההורים? כן, היו כמה מקרי אלימות, וגם הילדים לא רוצים, ההורים לא רוצים. תשמע, אנחנו מרגישים מיעוט. אתה לא רוצה להרגיש מיעוט אתני בבית שלך. עכשיו, יש פה נקודה שאני חייבת לציין. השנה, וזה נתונים של משרד מנהל החינוך של עיריית תל אביב. השנה בספטמבר נפתחו באזור של שפירא, התקווה ונווה שאנן 25 כיתות א', מתוכן 23 זרים, 2 של ישראלים. אתם צריכים עוד תשובות שאני אתן לכם? שכונת התקווה יש 100 ומשהו ילדים. אני רוצה תשובה לשאלה. בנווה שאנן נשארו 180 ישראלים. שאלה שבטוח שהרבה מהצופים בבית שואלים. יש לנו שר לביטחון פנים חדש, האם את רואה שינוי כלשהו? כי אני שמעתי שמהחזית לדרום תל אביב הסבירו שנסגרו חמרות, דברים שלא קרו במהלך. בואי אסביר לך מה קרה. אני אשמח שספרי לך. אוחנה הגיע לביקור בדרום תל אביב, הביקור מפורסם, כולם יראו את התמונות, ישב עם, עשה סיור וישב עם קציני המשטרה, הבהיר להם מה הוא רוצה מהם. קציני המשטרה חיכו. גיחחו מאחורי הגב שלו, הם במשך יומיים עשו קצת קולות שהם מקשיבים, ואחרי זה הם חזרו לסורם. בשכונות שאני מדברת אליהם, בעיקר נווה שאנן, התקווה ושפירא, אין חוק, אין אכיפה, אין כלום, המשטרה לא עובדת. עכשיו, אני מקווה מאוד, כי אני למדתי קצת סבלנות במשך השנים האלה. השר בונה עכשיו, הוא צריך מפכ"ל, הוא צריך להתחיל לעשות שינויים. משטרת ישראל היא גוף רקוב עד היסוד, ונראה לי שאם זה סתיו אפילו יסכים איתי. מסכים משטרת ישראל היא גוף רקוב עד היסוד, ומושחת עד היסוד. חשוב שנציין שישנם גם שוטרים טובים ש... אני לא מדבר על שוטרים, אנחנו לא מדברים על אינדיבידואלים, אנחנו מדברים על המערכת. בוא, אנחנו מדברים, הנה, אני מסכימה איתו, יש שוטרים עמדים. אז קודם כל אנחנו מסכימים כאן במשהו כבר. ברור, יש הרבה דברים אנחנו מסכימים. הבעיה היא לא השוטרים בשטח, הבעיה היא השוטרים. בוא אני אזכור לך. את חושבת שאם יחליפו את המפכ"ל זה משהו שיכול לעזור? תלוי מי המפכ"ל. אבל גם אם המפכ"ל, תלוי מי המפכ"ל אחר. שנינו יודעים את זה. גם בשנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, אז לא יקרה. היה תמיד פשע, היה תמיד סמים אצלנו. נכון, אבל תקשיב, אני רוצה לשאול ברשותך את סתיו שאלה. אתה חושב שמי שצריך לקבוע את מדיניות ההגירה במדינה דמוקרטית זה בעצם העם, נבחרי הציבור, או שמא בתי המשפט? מה דעתך? אוקיי. זאת אומרת, אתה רוצה שהקול שלך בקלפי יהיה זה שישפיע, או שקבוצה של שופטים, חכמים ככל שיהיו, יחליטו מול 5.9 מיליון אזרחים שהצביעו בקלפי? מה אתה מעדיף? בוא שנייה נפרק רגע את הטיעון הזה. כי אני חושב שאנחנו כאן טועים, כי על מה מתבססים שופטי ישראל? על מה הם מבססים את הפסיקות שלהם? על התפיסות הפרוגרסיביות שלהם. יש את חוק הפיקדון. חוק הפיקדון הוא חוק שנועד להוציא את המסתננים או הפליטים, תקרא להם איך שאתה רוצה, מחוץ לגבולות המדינה. 20% מהכסף שהם מרוויחים נלקח לידי המדינה. 20%. וברגע שהם עוזבים את מדינת היהודים, אנחנו מעודדים אותם בעזיבה על ידי מתן כל הכסף שנצבר. 4 פעמים החוק של מדינת היהודים, כנסת ישראל חוקקה, בוטל על ידי בג"ץ. מה יש לך להגיד על זה? רגע, למה הוא בוטל? אני שואל אותך. אני אגיד לך למה הוא בוטל, כי הוא סותר חוק אחר.
הרי אם אתה רוצה לקחת כמס, קח כמס. אתה לא יכול לשחק ככה במשחק של... אתה משלם ביטוח לאומי? ביטוח לאומי זה מס. סבבה, אז ככה... אני אשאיר אתכם לכמה רגעים לבד להתעמת, אני מזכיר לכם, רק רגע, אני מזכיר לכם הצופים בבית שיש באפשרותכם הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור במתמודד או במתמודדת, שאתם יותר מתחברים לדעתו. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך, גם תגובות אנחנו מקבלים והרבה, ואנחנו אוהבים לדעת מה אתם בעצם חושבים. אני משאיר אתכם לבד, בלי מכות. בבקשה. מכות אנחנו עושים אחר כך ביחד באותו אותה הביתה. תקשיב סתיו, יש חוקים. אני, את יודע מתי אני הבנתי, מה היה היום שבו אני הבנתי שאין לי שום אמון, נמחק לגמרי כל האמון שלי במערכת המשפט, בעיקר בבגץ, כשהם ביטלו את חוק הסננות השני, או השלישי, אני לא זוכרת, ופוגלמן כתב, שחור על גבי לבן, אף אחד לא האמין שהוא כתב את זה, שהקליעה של 20 חודש היא לא מידתית, משום שגם המסתנן צריך למצוא תחביבים ובנות זוג, זה מנתק אותו מהחברה. זו הייתה תקופה שהבן שלי לא היה יוצא מהבית בלי שאני אסיע אותו ואצוף אותו מתחנת האוטובוס, משום שלהגיע מתחנת האוטובוס עד הבית שלי, זה פגע מידתית בזכות שלו לחיים ובזכות שלו לביטחון. בגץ, באופן שיטתי, דואג לזכויות הזר, זכויות האדם של הזר, לעולם לא זכויות האדם של הישראלי, של האזרח. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. אדם. אין לי לא זכויות אזרח ולא זכויות אדם יותר, אוקיי? אני אשאל אותך את השאלה הפשוטה. האם יש חוק שאומר שהילד שלך לא יכול להגיע מנקודה A לנקודה B? אני הרי גם מסתובב בשכונה, אני גם מסתובב. אין חוק, יש סכנות. אין חוק, נכון? יש סכנות. לא, אני... היום הוא גדול, נכון. היום הוא גדול, אוקיי. ועדיין... האם זו בעצם בסופו של דבר את נכנסת לתחושה סובייקטיבית שלך? לא, אני לא. אני לא, משום שמדי פעם יש מקרים. מדי פעם תוקפים אנשים או שורבים על אופניים. אבל גם בכל מקום תוקפים אנשים. זה לא מעניין אותי. אזרחי מדינת ישראל. תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. גם אזרחים תוקפים אזרחים. בסדר, אז נתמודד... גם לפני זה היה את זה. אתה צריך יבוא. הם הולכים לשכונות החלשות תמיד. והדבר אחרי ולמה הם הולכים לשכונות החלשות? כי שם הכי קל להם, כי אנשים לא מתנגדים להם, לא בגלל המחירים. לא, יש להם... דבר פעם עם שוטרים, הם יספרו לך כמה כסף הם עושים. נכון, הם מרוויחים 10 בחודש, אבל זה עדיין... לא, לא, עזוב אותם, החמרות, הסחר בסמים, הסחר ברכוש גנוב. מה את חושבת שאנחנו צריכים לעשות כרגע, החל מהיום, אזרחים בבית שחוששים שבאמת מה שקורה בדרום תל אביב זה מיקרו-קוסמוס, לעומת מה שיכול לקרות בכל... מה את חושבת שאנחנו צריכים לעשות כדי להתחיל לטפל בבעיה הזאת? אני לך בדיוק, לי יש רק פתרון אחד. ניסינו את הפיזור, הוא לא עובד. הם הולכים תמיד למוחלשים ביותר ויושבים עליהם. ניסינו הרחקה למדינה שלישית, אתה יודע, הם יעשו להפגנות נגד הרחקה למדינה שלישית. כולה דובר אז על רווקים שבקשת המקלט שלהם נדחתה. המדינה התחייבה לבדוק מהר את הבקשות וכל מי שנדחה. פסלו את זה, יצאו להפגנות נגד זה. מה נשאר לנו? רק דבר אחד. מה אמרתי בהתחלה? לפורר את העניין הזה שהאריתריאה לא מוכנה לקבל את האזרחים שלה. ברגע, אז אני כן, ואני עושה את זה. ואני קוראת לכם לעשות את זה, בהפגנות מול ביבי. אני קוראת לכולם, תקראו לראש הממשלה, תקראו לראש הממשלה, לשבת עם הרודן של האריתריאה, יש לנו קצת יותר כוח ממנו, ולגמור את הסיפור הזה שלא מוכן לקבל את האנשים שלו. אני רוצה לתת לך, לא לשפי, אני רוצה לתת לך הזדמנות יותר גדולה. לפנות לכל הצופים בבית, להגיד את דעתך, מה אתה חושב כמילות סיכום, האם השתכנעת? שתי מילים לפני. שתי מילים כן, לא יותר. שפי, את אומרת לו בעצם לדבר עם קים ג'ון און האפריקאי? אני שואל. כן, הוא מדבר איתו, יש שגריר אריתריאה נכון, בישראל. נכון, סתיו, זה לא היה שתי מילים, אני חוזר ואומר, זמננו באמת קצוב, יש לך את ההזדמנות להעביר מסר לכל הצופים בבית, לא לשכנע רק את שפי, לשכנע את כל מי שצופה בנו. מדוע אתה חושב שהגירה למדינת ישראל היא חיובית? בבקשה. חבר'ה, ואהבתם את הגר, בכל לבבכם. יש לנו כאן חבר'ה שעברו תופת עולם. תופת עולם. האם אנחנו רוצים לעמוד בצד, לעמוד מנגד? או שאנחנו רוצים כן לעזור? וכן, יש המון בעיות, וראינו שכאן אני מסכים המון על דברים עם שפי. נכון שפי? הסכמנו על המון דברים. היה גם ויכוח נעים, לא צעקנו. אז אנחנו רוצים לעשות את זה. תודה רבה רבה, זמנך תם. אני חושב שזה הוויכוח והעימות הכי סוער שהיה לנו עד עכשיו. את יכולה להגיד יותר ממילה אחת, גם לך יש 30 שניות.
זו המצלמה שלך, שפי, מסר שאת רוצה שהצופות והצופים בבית תדעו. בבקשה. עכשיו אנחנו נדבר על זה. מדינת ישראל הוקמה כמדינת הלאום של העם היהודי, בדיוק בעקבות השואה והכל. אנחנו צריכים לשמור עליה כמדינת הלאום של העם היהודי. אנחנו לא מדינת, אנחנו כן מדינת הגירה אגב. אנחנו קלטנו יותר פליטים, אני חושבת, מכל מדינה אחרת בעולם. רק מה יהודים? אנחנו, התפקיד שלנו זה לשמור על מדינת ישראל, לשמור עליה כמקום המקלט של היהודים. לך תדע מה הולך היום בעולם עם כל מה שקורה. ולא לעבוד, אנחנו לא מדינת הגירה שפתוחה לכל מי שאפריקאי שרוצה לעזוב את הבית. שפי, אני ממש רוצה להודות לשניכם. אני חושב שאתם יצרתם טריגר לזה שגם הוויכוח הזה ימשיך בכל בית בישראל, במיוחד באזורים שהם יותר נגועים במסתננים או פליטים, כל אחד יגדיר את זה איך שהוא רוצה. אני רוצה להודות גם לכם הצופים בבית, הייתה לנו תוכנית מדהימה מפארק גני יהושע בתל אביב. אני רובי יונה, ואנחנו נשוב שוב לעימות.